טוב, זה לפני, זה השייש, את זוכרת שעשיתי, יש לך סרטון גם בדיוק עם שייש כזה, ביוטיוב, לא ראית? אז איך הגעת אליי, לא דרך הסרטונים? הגעתי דרך הסרטונים, עוד פעם עם האישה שם, עם השייש האדום. אז יש איזה אחד, בדיוק אותו שייש, תיכנסי תראי, כן. אחד על אחד. ממש, אותו שייש, אותו צבע. יש כמה כאלה עם אותו שייש. אבל יש אחד בדיוק, אותו רש כזה. כמו שלך. נגיד, אמבטיות ולא אמבטיות, אמרת אני לא צריכה, אבל נגיד קרמיקה ואמבטיה. בוודאי, תכנסי ליוטיוב, תעשי צביעת קרמיקה, תראי אלפי סרטונים. באמת? אלפי. וזה גם כן רק לבן? לבן מבריק, שם זה מחזיק לנצח, אין בלי. למה זה... פה זה מתבלה? זה יכול להחזיק 10 שנים, 15 שנה. 10 שנים. כמה זמן אתה עושה את זה כבר? שנים, כבר, 94. באמת? כן. טוב, זה לפני. בסדר? יפה, אה? השייש הזה. איך זה? אחר כך תראי מה זה יפה. אז החלפת את הארונות. נכון, את הדלתות. יופי, יופי, יופי. למה עשית אותה מת? את אוהבת מת. יש כאלה מבריקים כאלה, כמו זה, את רואה? אני לא אוהבת. טוב, לא חשוב, לא חשוב. אתה יודע, אז זה טוב שהשייש יהיה מבריק. משהו ישבור קצת. טוב, זה לא יהיה, תלוי, יש, תלוי באיזה זווית רואים. יכול להיות שזה לא כל כך מבריק כמו ש... יהיה מבריק, אבל... זה בלי נעצמצים, זה מה ש... לא, זעם, לא. תראי, גם זה מבריק. כן, אבל הצבע מגיע, וזה עבודה חרה, עשו לי פה את זה ערבים מג'נין. את רוצה, 17. מ-90 וכמה? 90 ו... אני פה מ-99. זה 96, 7, 4, 5. 17, 18. המטבח הום סנטר, ואת השייש עשו לנו פה בני דודנו. איך זה נראה? טוב. והייתי צריכה לעשות את כל הדיל, אבל היה למישהו מהמשפחה שהתעסק עם זה, אמר אני אעשה. וככה זה נראה. יפה. אפשר לצלם אותך? לא, לא. אוקיי, בסדר. טוב, אז תחזיקי, תצלמי אותי. טוב, הנה, זה לפני. זה לפני. ועוד מעט נראה את זה לבן מבריק, יפה. בוא, זה נהיה צלמת. ערוץ 2. זהו. לא, פה יש קצת שחור, נדליק אולי אור. כן, זה... נכון, קצת חשוך פה היום. כן, גם המזג אוויר המגעיל הזה. כן, תדליקי אחר כך אור. טוב, זהו, עכשיו אני אעלה את זה ליוטיוב.